לתרגיל הזה זה תרגיל נוסף, מה אמרת? רגע. אופציונלי. פול אובר. זה פשוט, כן. התרגיל הזה, התחלת לצלם? כן, כן. יופי. התרגיל הזה נקרא פול אובר, ובעצם אני מכניס אחד לפה, או שניהם אם זה דודו, וזה קצת בעיה, אולי נעשה את זה מפה. אני אעשה את זה מפה ואז אפשר ללכת אחורה יותר. חכה שנייה דודו, אני אשנה את זה. התרגיל הזה הוא תרגיל שמשלב... לא, אבל אתה מצלם אותו ולא...